לכולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים גלילי ופל ממולאים. בדרך כלל ממלאים את הוואפלים האלה בקצפות ובקרמים, אבל היום זה הולך להיות קצת שונה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים גלילי ופל ממולאים בסופלי שוקולד עם מקל שוקולד לבן שמטפטף. אימאלה, שחיתות כמו שאנחנו אוהבים. הסרטון נעשה בשיתוף פעולה עם מיימונס, ואני הולכת להשתמש בגלילי ופל ג'וני. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערה נמיס 100 גרם שוקולד לבן בפולסים של 30 שניות עד להמסה מלאה, נעביר לשקית זילוף עם חור קטן, ונזלף פסים דקים וקצרים על גבי נייר אפייה. נכניס למקפיא ונעבור להכנת הסופלה. בקערה נשים 150 גרם שוקולד מריר איכותי, 150 גרם חמאה, ונמיס במיקרו כדקה וחצי. נערבב טוב טוב עד לאיחוד, ונוסיף שתי ביצים ושני חלמונים. שוב נערבב עד לקבלת תערובת אחידה. נוסיף 4 כפות סוכר, כף קקאו ושתי כפות קמח. נערבב עד לקבלת תערובת אחידה וסמיכה. ככה זה נראה. אני משתמשת בג'וני, גלילי ופל למילוי שאפשר למצוא בכל סופר. לוקחים כל גליל, לוקחים חתיכה של נייר כסף ובעצם מצפים את אחד הצדדים של הגליל. מעדקים טוב טוב בזהירות לא לשבור את הוופל. מעבירים לתבנית האפייה וממלאים בתערובת הסופלה בעזרת שקית זילוף עם חור קטן. ממלאים עד חצי הגובה, מוסיפים פנימה מקל של שוקולד לבן ומוסיפים שוב מתערובת הסופלה עד 3/4 מהגובה. שימו לב לא למלא עד הסוף, כי אז התערובת תגלוש לכם בתנור. וכך הלאה, ממלאים את כל שאר הגלילים. מכניסים לתנור שחומם מראש ל-170 מעלות 8 דקות בדיוק. לאחר שהגלילים התקררו, נטבול בשוקולד מריר מומס, בצורה כזאת. ננער את השאריות, ומיד לאחר מכן נטבול באגוזי לוז מסוכרים. וואי וואי וואי, תראו איזה מושלם זה נראה. וטדאם! איזה מושלם, איזה פשוט וקל. בקיצור, חובה לנסות בבית. וכך זה נראה מבפנים, וואו. טוב, תקשיבו, אימאלה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות רעיונות למתכונים חדשים. ונעבור למבחן הטעימה.